לי, נמאס לי, נמאס לי, בסדר? אתה כזה אגואיסט, כאילו לא אכפת לך. אני יכולה לשבת כאן ולבכות עד מחר, וזה לא יזיז לך לשנייה, אה? לא, אין לי כוח לדרמות שלך. דרמות? לי אתה קורא דרמות? איך תקריא לזה? הדחינה הזאת לא תאימה. אוף, למה קנית דווקא את זאת? אני לא מסוגלת לאכול עכשיו. אה, זה מעצבן, את לא מבינה? אז מה, אני אמורה לאכול בכוח, אה? כדי לרצות אותך? למרות שהבאת חרא של טחינה? היא בסדר גמור, אני לא מבין אותך. היא מה זה לא טעימה, וגם אין לימונים אפילו. את כזאת מפונקת וכפויה טובה, תפסיק להתלונן כבר. אני אפסיק להתלונן ביום שיהיה לך אכפת קצת. יאללה שלך, זה כולה טחינה. יכלת ללכת לקנות בעצמך, את לא חושבת? נכון, יכלתי, אבל אתה הלכת, לא? ואני בכלל לא מדברת על זה. תודה שהלכת לקנות טחינה. מצטערת שלא באתי או הלכתי בעצמי, בסדר? מה את רוצה, תגידי לי, אני לא מבין. אני רוצה שתבוא לנחם אותי כשאני בוכה, אפילו שאתה באמצע האוכל והרגע רבנו. ואני רוצה שתבואי ותוכלי לידי. אני לא מסוגלת. ביי. חבל, נו, איבדתי את הטבע. והכל הפח, לא חבל? די. עד די. מי זה עכשיו? תפתח את העני, בלי חזייה מכלך. מי לא יודע את הקוד כבר? רגע! הם לא ישמעו אותך. שיט! פאק, האינטרקום היה פתוח כל הזמן הזה? די, נו, זה לא מצחיק. כל הבניין שמע אותנו כמו מפגרים. זה ממש מצחיק, פשוט תסגרי כבר את השמע. Yeah.